אני חנה כהן, אני גרה בנתניה, הוריי עלו מאיראן אחרי קום המדינה והם עלו ישר לאוהלים. אני, אני לא זכיתי לגור באוהל אלא בצריף. גרנו בצריף צהוב, אה, חמישה ילדים בתוך 30 מטר אני חושבת, אבל זאת הייתה ילדות מדהימה ומאושרת. אני יכולה להגיד שאת שיריי הראשונים כתבתי ב... בעקבות הילדות הנפלאה שהייתה לי בנתניה. אני זוכרת ילדות צהובה, מה זאת אומרת צהובה? המון פרחים, המון חרציות, ועליהם אני כותבת המון בשירים שלי, המון שדות, נרקיסים, יערות. אני יכולה אפילו להגזים ולומר שבלילה, כשהיינו ישנים, היינו שומעים את היללות התנים. לא כתבתי בשנים הראשונות שלי, השירה, הכתיבה הממשית שלי התחילה בפזמונים. וזה ייאמר לזכותה של מורה שלי שהייתה בבית ספר יסודי, ואני, יהיה לי הכבוד להזכיר את שמה, שושנה לירן, שבזכותה, בזכות החיזוקים שהיא נתנה לי, התחלתי לכתוב. בסוף השנה, זה הפרידה, כיתה ח', כשמסיימים את שנת הלימודים, כתבתי לה שיר, ולפי מבט עינייה, כשהיא הסתכלה עליי ואמרה לי, חנה, את כתבת את השיר הזה? הבנתי שעשיתי משהו טוב, שעשיתי משהו נפלא. וכך בעצם המשכתי. הכתיבה הממשית הממשית שלי הייתה בגילאי סוף שנות, תחילת שנות ה-20, שעברתי משברים מאוד קשים, היו לי חיים לא קלים, זוגיות מסוימת שהייתה לי, ואז ממש התחלתי לכתוב שירה. אני חושבת שאדם כותב כשהוא נמצא בקצוות, או שרילאי, או אומללות. כשאדם נמצא באיזושהי של נפש, הוא מוצא את הפורקן שלו עם העט ועם הנייר. ואני יכולה לומר שאצלי תמיד בתיק יש ניירות ועט. אני יכולה לכתוב ברכבת, אני יכולה לכתוב באוטובוס, אני יכולה לכתוב סתם במעבר חצייה שאני חוצה כביש, אז עולה לי משהו ואני מיד עוצרת אחרי הרמזור ומתחילה, ומתחילה לכתוב. השירה שלי נובעת בעיקר מאירועים אישיים בחיי, או בחיי העם, או בחיי הקהילה, או בחיי... מדינה שלנו. Uh, היו מספר אירועים שממש uh, הכניסו אותי לתוך, ה, לתוך הכתיבה ולא נתנו לי מנוח, וזה אני יכולה לומר שכל אזרח בישראל יכול להרגיש כך, רצח רבין. זה דבר שטלטל אותי, זה היה מין בום כזה, מין סטירת לחי שהביאה אותי לכדי כתיבה. ההתנתקות שהייתה לנו, ישבתי שעות מול הטלוויזיה. וממש והתח... נשאבתי לתוך הנושא הזה. ובספר השני שלי יש המון שירים שקשורים להתנתקות. אפילו כ... כשהייתי צעירה יותר, אני זוכרת שהודיעו ברדיו על הצוללת הקר שטבעה. אני עמדתי ליד החלון, ופשוט זלגו לי דמעות מהעיניים, כי זה לא יודעת, זה פגע בי. עכשיו, אנשים שהם מאוד מאוד רגישים, אנשים שהם כותבים, הם, הם רואים את הדברים אחרת, מבינים את הדברים אחרת. והדברים האלה לא עוברים על אדם רגיל, אדם שלא כותב, אדם שאין לו נפש של משורר, הוא לא יכול לחוש את מה שבאמת משורר מרגיש, כי הוא מסתכל על הדברים בזוויות אחרות לגמרי. השירים שלי מתחלקים נאמר לשתיים בספר הראשון שלי, שמו של הספר הוא אינני יודעת, ועל הכריכה סימן שאלה ענק. באמת הייתי בתקופה של חוסר ודאות שלא ידעתי. לא ידעתי לאן החיים לוקחים אותי. והספר השני נקרא "גברים לא מדברים על זה", שם אני יותר אישה עם ביטחון, פמיניסטית, שואפת לשוויון, נלחמת לשוויון, ודואגת למקום הטוב שלי ביחסים שבינו לבינה. הספר השלישי שלי, שעדיין לא יצא לאור, הוא יותר ספר של השלמה, של קבלה, של מה שעובר אליי. אז זה שני ספרים מאוד מאוד שונים, גם התכנים שלהם מאוד מאוד שונים. חלום. בלילה ראיתי עצמי בחלום נושאת בחיקי תינוק, מתבוגג בצחוק, הגלגל הוא מתוק, ואני מניפה אותו מעלה. מתעטפת בהרגשה שמימית של אושר של אם. בבוקר התעוררתי בהרגשת מתיקות, בחיוך של שלווה אל הכל, כמו לא היה זה חלום. לחשתי אל עצמי נבוכה ונפעמת, כמה נפלא להרגיש אם, ואפילו היה זה חלום. מתוך ספרי השני, גברים לא מדברים על זה, הייתי רוצה לקרוא שיר שהוא מאוד מאוד יקר לי, שהוא נכתב באיזו השתלמות שעברתי, תוך כדי זה שהמרצה מדברת, לקח לי בדיוק שלוש דקות לכתוב אותו, ואחר כך המרצה לקחה את זה והיא ביקשה להשתמש בו בהרצאות נוספות שלה. שלושה ברושים. שלושה ברושים נטע אבי בחצר ביתו. שלושה ברושים זקפו קומה. זקפו גם קומתו. הלך אבי לעולמו, עמקו השורשים. נשאה רוח ילדיו, נותרו שלושה ברושים.